ויאר עליו השם באלוני ממרא, והוא יושב כפתח אוהל כחום היום. אני חושב שצריך להיות עיוור שלא לראות שהתורה עושה כאן השוואה בין אברהם ללוט. הכנסת אורחים של אברהם מול הכנסת אורחים של לוט. אני חושב שצריך להיות... לא ברור בדיוק לאיזה מסקנות אנחנו אומרים להגיע אחרי ההשוואה הזאת. יש לתורה שיטה מאוד מיוחדת בהעברת מסרים. היא אף פעם לא עושה את זה במפורש. היא מדריכה. וירא עליו השם באלוני ממרא, אומר רש"י, מה זה באלוני ממרא? הרי היו לו שם שלושה ידידים, ענר, אשכול וממרא, למה דווקא ממרא? אז רש"י מסביר שהוא נתן לו עצה על המילה. אברהם מתלבט אם למול או לא למול. והוא נתן לו עצה על המילה. ולכן, הקדוש ברוך הוא נגלה עליו באלוני ממרא. אנחנו עומדים ומתפלים. אברהם אבינו שהסכים לעשות דברים הרבה יותר הירואים, הרבה יותר קשים. הוא עזב את משפחתו ואת אביו. אנחנו יודעים שזה לא היה... לא צריך יותר מהצורה שאברהם אבינו בעצמו מתאר את הטיול הזה. ויהי כאשר הטעו אותי אלוקים מבית אבי. זאת אומרת, הטיול הזה של ההליכה הזאת של אברהם לארץ כנען לא הייתה חוויה נעימה. זה לא היה משהו נעים ונחמד, זה היה קשה. ואברהם שהסכים לכל מה שעובר עליו, אז פתאום כשמגיע לברית מילה הוא מתייעץ, לא ברור לו, כן, לא. שש אנוכי על אמרתך, אומרים חז"ל שאמרתך זה המילה. למה אמרתך זה המילה? כי זה נאמר בלשון ויומר. זה נאמר בלשון של אמירה. כן, וירא השם היום אני אל שדי, תלך לפני בית עמי, ותנה בריתי, ויפול אברהם ולא יקרא וכו'. זה נאמר בלשון אמירה, לכן זה שש אנוכי על אמרתך. יש עוד מצוות שנאמרו בלשון אמירה. ציצית נאמרה בלשון אמירה. איסורי טומאה לכהנים נאמרו לשון אמירה. יש עוד מצוות שנאמרו לשון אמירה. אבל יש מושג שיש איזה הבדל מהותי בין לשון אמירה לבין לשון דיבור. חז"ל אומרים שדיבור זה לשון של תורה. אמירה זה לשון של נבואה יותר. דיבור זה לשון של ציווי. אז העובדה שהמילה נאמרה בלשון אמירה זה לא בלשון ציווי, לא בלשון דיבור. זה משהו בתוכן של המילה. יש משהו בתוכן של המילה שבא לידי ביטוי שזה נאמר בלשון אמירה ולא בלשון ציווי. הקדוש ברוך הוא, בהתחלת הפרשה הקודמת, אומר לאברהם, לך לך ממולדך ומבית אביך אל הארץ אשר אראך. המפרשים כולם שואלים שלכאורה חסר פה עיקר חסר מן הספר. למה השם ציווה אותו? אבל יש פה עוד עיקר חסר מן הספר, ואני מודה שלא שמתי לב לזה כל השנים.
אנחנו לא מבינים למה השם ציווה את אברהם דווקא. זה נכון. אבל יש עוד דבר שאנחנו לא מבינים. מה הוא ציווה אותו? ציווה אותו ללכת לארץ כנען. זהו? זה הכל? זה הכל הסיפור, ללכת לארץ כנען. מה המשמעות של ההליכה הזאת? אז הרמב"ן כותב על זה דבר נפלא. והנה זאת הפרשה לא ביארה כל העניין. מה טעם שיאמר לו הקדוש ברוך הוא עזוב ארצך ואיטיבה עמך? מבלי שיקדים שיהיה אברהם עובד אלוהים או צדיק, או שיאמר טעם לעזיבת הארץ? ומנהג הכתוב לומר וכו'. אבל הטעם, מפני שעשו אנשי אור כשדים עמו רעות רבות על אמונתו בקדוש ברוך הוא, והוא ברח מהם ללכת אל ארץ כנען ונתעכב בחרן. אמר לו לעזוב גם אלו, וכאן מגיע הקטע, ולעשות כאשר חשב מתחילה שתהיה עבודתו לו, וקריאת בני האדם לשם השם בארץ הנבחרת, ושם יגדל שמו ויתברכו בו הגויים ההם, לא כאשר עשו עמו אור כשדים שהיו מבזים ומקללים אותו ושמו אותו בקור או בכבשן האש. אם כן, אם אנחנו לוקחים את הרמב"ן כפשוטו, ממש מה שהוא כותב, אז אברהם היה לו איזה מסלול חיים. מסלול החיים של אברהם אבינו היה לקרוא בשם השם. כמו שהרמב"ם מעריך בפרק א' בהלכות עבודה זרה, שכשאברהם משתכנע שיש בורא עולם, הוא הבין מה הדרך ללמד את בני אדם שיש השם. יש פה עומק, האמת היא, הייתי צריך לקחת אתכם וללמוד אתכם את הפרק הראשון בהלכות עבודה זרה ברמב״ם מילה במילה במשך חודש. כי כל משפט שם זה אוצרות של הבנה שאדירים. מה ההבדל? הרמב״ם מתאר שהיו עוד אנשים שהאמינו באלוקים. בואו אנחנו לוקחים את הסיפור איך שאברהם אבינו אחרי מלחמת ארבעת המלכים מגיע אל מתקי צדק מלך שלם, והוא כהן לאל עליון, ואברהם אבינו בא אליו וממקש ממנו ברכה כמו תלמיד אצל הרבה. הוא נותן לו מעשר, וההי פריסט מברך אותו. מי יותר חשוב בסיפור הזה, אברהם או אבימלך? אה? מלכי צדק, ברור. אברהם בא אליו, נותן לו קוויטל, בקש ממנו ברכה. מי יותר חשוב? ברור שמלכי צדק. אז למה הברית עם אלוקים לא מתחילה ממלכי צדק? מה הופך את אברהם להיות עמודו של עולם? ולא שם, ולא עבר. אתם יודעים מי זה שם ועבר? אני אגלה לכם. אברהם אבינו רוצה לקחת את יצחק כדי לשחוט אותו בעקדה. אבל יש לו בעיה, הוא צריך לספר את זה לשרה. והוא יודע שזה לא עובר. אז מה הוא אומר לה? אני לוקח אותו לישיבה. איזה ישיבה? שם ועבר.
אני במקום שרה, הייתי פותח זוג עיניים, אומר לו, רגע, למה אתה לוקח אותו לשם ועבר? מה, הישיבה שלך לא מספיק טובה? יעקב אבינו, איש תם יושב אוהלים. הוא יושב בבית יצחק לומד תורה, יושב בבית אברהם לומד תורה, הכל מצוין. ואחרי זה מה הוא עושה? הולך לביתו של שם ועבר ללמוד שם תורה 14 שנה. אתה יעקב? יש לך מה לחפש את של שם ועבר? כנראה שכן. אז שם ועבר זה הייתה הישיבה באותם הזמנים, ישיבה מעולה. אברהם מכבד אותה, יצחק מכבד אותה, יעקב מכבד אותה. אז למה המסלול של מציאת האל, של הברית, לא עוברת דרך ישיבת שם ועבר? מה הופך את אברהם אבינו להיות עמודו של עולם? הבסיס לאמונה. נו, אז מה? שם ועבר לא מספיק טוב? אז אנחנו נקרא את הרמב״ם, ולא נוכל במסגרת הזמן הקצר שיש לנו לקרוא את כל העניין. אני אקרא רק משפט, כמה משפטים. כותב הרמב״ם כך. כיוון ש... וליבו משוטט עד שהשיג דרך האמת והבין קו הצדק מדעתו הנכונה, וידע שיש אלוה שהוא מנהיג הגלגל והוא ברא הכל, ואין בכל הנמצא אלוה חוץ ממנו. וידע שכל העם טועים. ודבר שגרם להם לטעות זה שעובדים את הכוכבים ואת הצורות עד שעבד האמת מדעתם. כיוון שהכיר וידע, התחיל להשיב תשובות על בני אור כסדים ולעורר דין עמהם ולומר שאין זו דרך האמת שאתם הולכים בה, ושיבר הצלמים והתחיל להודיע לעם שאין ראוי לעבוד אלא לאלוה העולם ולא ראוי להשתחוות ולהקריב ולנסך, כדי שיכירו כל הברואים הבאים, וראוי לאבד ולשבר כל הצורות, כדי שלא יטעו בהם כל העם, כמו אלה שמדמים שאין שם אלוה אלא אלו. מי שיקרא את הרמב״ם בדקדוק יראה שהדגש המיוחד של הרמב״ם הוא איננו על העובדה שיש אלוקים, אלא הדגש הוא איך מגיעים לאלוקים. או, יותר נכון, מדוע העם כולו התרחק מאלוקים, ואיך מגיעים לאלוקים. ואז הרמב״ם חידש, אברהם חידש, אבל הרמב״ם מסביר לנו, שהמסלול להכיר את אלוקים זה לא להראות לך שיש אלוקים, אלא המסלול להגיע לאלוקים זה על ידי שאתה עושה את הפעולות המתבקשות, וזה יישב בלבך שיש אלוקים. אני אסביר את זה קצת באורך. יש לנו בעיה. היו לנו גננות נפלאות. ו-99% מה שאנחנו יודעים על ההיסטוריה היהודית, זה מה שהגננת סיפרה לנו. הפעם האחרונה שאנחנו שמענו שהיהודים ניצחו את היוונים במלחמה וחידשו את בית המקדש והדליקו את המנורה, זה היה בגן. מאז מדברים על כל מיני רעיונות פילוסופיים על חנוכה, אבל את הסיפור הפשוט הזה שהדליקו את המנורה בחנוכה וזה דלק 8 ימים, אנחנו יודעים מהגן. כן, הפעם האחרונה ששמענו על יהודה המכבי היה בגן. יש
איזה סיפור של אפרים קישון, שהוא טוען שהגיע הזמן להוציא את יהודה מהגן. והוא מתכוון ליהודה המכבי. אבל אני מודיע לכם, יהודה עדיין בגן, ואברהם אבינו בגן, יעקב בגן, ושרה, כולם בגן. הדבר היחיד שאנחנו יודעים על אברהם אבינו, זה מה שהגננת סיפרה. והגננת סיפרה שתרח יום אחד עוזב את הבית, ומשאיר את אברהם הקטן לשמור על הפסלים. ושם בא אישה ונותנת אוכל, הגן צמייסה, בסוף אברהם לוקח את המקל, שובר את כל הפסלים, משאיר את המקל בידיים של הפסל הגדול. חוזר תרח, וחושך בעיניים, כל הפסלים שבורים. שואל את אברהם, מה קרה? אומר לו, הפסל הגדול, הם רבו על אוכל, הפסל הגדול, שבר את הקטנים. אומר לו, תרח, איך יכול להיות? אז הוא אומר לו, תשמע מה שאתה מדבר. יופי, הסיפור הזה שמענו בגן. אני זוכר את ההלם שקרה לי הפעם הראשונה שפתחתי מדרש, וראיתי שהסיפור מופיע שם. זאת אומרת, כנראה שהמקור של הסיפור זה לא הגננת. אבל, היות ולמדנו את זה בגן, ומעולם לא למדנו את זה אחר כך עוד פעם, אז לא התבוננו בסיפור, לא ניסינו להבין מה העומק של הסיפור הזה. היה חכם באומות העולם, קראו לו סוקרטס. לסוקרטס הייתה תיאוריה. התיאוריה טענה שהאמת היא בנויה בתוך האדם. ואם האדם יציג לעצמו את השאלות בסדר נכון ובצורה הגיונית, הוא יגיע מתוך עצמו לתשובות הנכונות. וסוקרטס הלך ברחובות והתחיל לשאול אנשים שאלות ולהביא אותן למסקנות נכונות, וכידוע, הממשלות אף פעם לא אוהבים שהאזרחים שלהם חושבים יותר מדי, כן? ולכן הרגו אותו. זה הסיפור של סוקרטס. אבל מה הרעיון שעומד מאחורי זה? שכדי להגיע לאמונה, אתה לא צריך לעבור קורס במורה נבוכים, אתה לא צריך ללמוד מדיטציה טרנסדנטית. מה שאתה צריך לעשות זה פשוט לנהוג נכון. והדינמיקה הפנימית של ההנהגה הנכונה שלך תביא אותך להכרה שיש אלוקים. כמו שהדינמיקה השלילית הביאה את האנשים להכרה שהעץ והאבן זה האלוהים. הם לא הבינו את האבסורד בהתנהגות שלהם, כי הם היו בדינמיקה של התנהגות, והדינמיקה של ההתנהגות הזאת הביאה אותם להכרה הזאת, אפילו שהיא אבסורדית, אפילו שהיא חסרת היגיון. איך מתאר הנביא ישעיהו? ולא שכל ולא בינה, למו חציו שרפתי במו אש, אצלי בשר ואוכלה, וחציו אעשה לאל, אסגוד. הוא לא מבין את האבסורד במה שהוא עושה. כי כך הוא התרגל. אז מה הפתרון שהרמב״ם מציע? התחיל לערוך עם המדין שאין זה דרך האמת שאתם הולכים בה. ושיבר הצלמים והודיע לעם שאין ראוי לעבוד אלא לאלוה העולם ולא ראוי להשתחוות כדי שיכירו. מה פירוש הוא הודיע להם שצריכים לעבוד את אלוה? הרי הם עדיין לא יודעים שיש אלוה. זה בדיוק מה שהוא אמר להם. אתם לא יודעים שיש אלוה, נכון? אבל אתם יודעים שיש, אבל אתם לא יודעים מי הוא. אז תעבדו אותו. בלי לדעת מי הוא. ותוך כדי שתעבדו אותו, תכירו אותו. זה בדיוק מה שהוא אמר. מה? אתה... יש לך אח קטן? תינוק? ראית פעם תינוק בחיים? מה? כן. כן. התינוק יודע מי זה אבא שלו? איך הוא יודע? מה? הוא יודע טוב מאוד מה אבא שלו רוצה ממנו. הוא ניגש למגירה שאסור לו לגעת, הוא מסתכל טוב מאוד לראות אם אבא רואה. הוא יודע טוב מאוד מה אבא רוצה ממנו. והוא יודע טוב מאוד איך עושים את אמא שמחה. הוא יודע טוב מאוד מה זה אמא. הוא יודע טוב מאוד מה זה אבא. איך הוא יודע?
הוא גודל את זה. זה מציאות חיים. ילד שהדבר הראשון שמטריד אותו, אם אבא שלו הוליד אותו או לא הוליד אותו, ואמא שלו כן הולידה, ולמה הוא אוהב את אבא, ולמה אוהב את אמא, ולמה אמא אוהבת אותו, זה לא ילד אינטליגנט. זה ילד מקרה סוציאלי דחוף. הילד הנורמטיבי הוא ילד שגודל בתודעה שיש אבא ואמא. ומתוך התודעה הזאת, הוא לאט לאט מרחיב את הכרתו, את עולם המושגים שלו, את הערכים שלו, מתוך המציאות הזאת שבה הוא גודל. ואותו דבר בדיוק זה ביחס לאלוקים. אלוקים זו הכרה כזאת מטושטשת, שהעולם לא הפקר, ושיש בעולם סדר, שיש בעולם יושר, שיש בעולם צדק. העולם צריך, יש בו איזו סמכות, אוטוריטה. ואני צריך להתייחס לאותה אוטוריטה. כשאני אתייחס לאותה אוטוריטה, לאט לאט האוטוריטה הזאת תתבטא אצלי, תתגלה אצלי, ואני אבין אותה. הפוך ממה שמלמדים. תודעת האלוקים היא נוצרת על ידי קיום המצוות. והם? לא, היא לא גרמה לבעיה. מה שגרם לבעיה זה דברים אחרים. מה שגרם לבעיה שהם לא התגברו לתאוות שלהם, שהם לא התבוננו במשמעות הפנימית של המצוות, שהם לא קיימו את זה בכוונה, כל מיני סיבות. זה המסלול של אברהם. עוד סיפור של הגננת. רוצים לשמוע? נתחיל לרענן קצת. כך סיפרה הגננת, שבזכותה אנחנו יהודים. אברהם היה לו הכנסת אורחים. נכנסו אורחים, הוא נתן להם לאכול. בסוף, כשהם גמרו לאכול, הם רצו להגיד תודה. הוא אמר להם, אל תודו לי, תודו לאלוקים. וככה הם הודו לאלוקים. איך היו קוראים היום לכזה דבר? הדתה, הדתה, פיתוי, ניסיון, שוחד, כל המילים היפות. אתם יודעים מה אברהם אבינו עשה? חז"ל אומרים, וברכת את השם אלוקיך, את לרבות את בעל הבית, שכל המכיר טובה לבעל הבית, הוא מכיר טובה לקדוש ברוך הוא, וכל הכופר בטובתו של בעל הבית, כופר בטובתו של מקום. שמעון העמסוני פירש את השם אלוקיך תירא, הוא פירש. שואלים כולם, וברכת את השם אלוקיך כתוב קודם. מזה הוא לא פירש. את זה הוא הבין. העולם זה עולם של אכזריות. כל אחד כדי לשרוד, צריך לשמור על עצמו, צריך לתקוף, כדי להשיג, צריך לדחוף. כך עולם בנו. בא אברהם אבינו ולימד שיש בעולם עוד מימד. מימד שנקרא לתת. האנשים שקיבלו את הלתת, קיבלו את הנתינה של אברהם אבינו, הם לא הבינו איך אוכלים את זה, מה זה, מאיפה זה בא. הם באו להגיד לו תודה, כי הם הרגישו שהוא הוא, הוא, הוא נותן, והם מרגישים איזה הכרח להחזיר משהו, ואם הם לא מחזירים תשלום, לפחות שיחזירו הכרה, תודה. בפעם הראשונה בחיים שלהם, הם חשבו שיש בעולם מושג שנקרא נתינה. וכשהמושג הזה התלבש להם בראש, בא אברהם אבינו ואמר להם, אני נותן? אלוקים נותן.
כל העולם כולו הוא עולם של נתינה. כל העולם כולו הוא עולם של נתינה. ואז פתאום הם פרשו את העולם אחרת. הם פרשו את העולם אחרת. העולם פתאום קיבל צורה אחרת. עד עכשיו הבינו שאריה טורף את הזברה, והזברה משתדלת להתגונן כמה שהיא יכולה, אבל בסוף האריה מנצח כי הוא חזק. פתאום הם תעשו מבט חדש, שבעצם קיום העולם תלוי בזה, שהאריות יאכלו את הזברות כדי שהזברות לא יתרבו יותר מדי, וגם האריות יתפרנסו. יש כאן איזון בטבע. והקדוש ברוך הוא ברא את שניהם במידה שווה. הוא נתן לזברה את התכונות שגורמות שהאריה ירצה לאכול אותה, וגם שיהיה יכול לאכול אותה. הוא גם נתן את התכונות שהיא תוכל לברוח, כדי שיווצר איזון. במקום לראות את האכזריות שבדבר, את הלקיחה, הם פתאום התחילו לראות את הנתינה. עכשיו, עולם שכולו לוקח, עוד איכשהו יכול להסתדר בלי אלוקים. אבל עולם שנותן, לא יכול להסתדר בלי אלוקים. כי נתינה זה הפשט הוא שיש כוח של חסד בלי לקבל חזרה, בלי תמורה. זה דבר שלא קיים בטבע. ואז הם התחילו להבין שיש בורא עולם. זה שינה את הסתכלותם. כל מהפעולות שאברהם אבינו עשה כדי להרדיר אמונה, היו פעולות של התנהגות ומעשים שמקרבים את האדם לתפיסה הנכונה. וכך הוא יצר את מציאות האמונה בעולם. ובזה הוא היה שונה משם ועבר. שם ועבר פתחו ישיבה שלהתקבל אליה היה צריך להסכים, לשבת, ללמוד שם 14 שנה, בלי אפילו לישון. מי שמוכן לעשות את זה, מתקבל. מי שלא מוכן לעשות, לא מתקבל. אברהם אבינו לימד את אלוקים, את הנוכחות של אלוקים, במציאות חיים. איך אומר אברהם כשהוא מתאר בפרשה הבאה? אלוקי השמיים, ואני עשיתי ואלוקי הארץ. הקריטיב בפי כל בריאה. איך מתאר אלוקים את אברהם אבינו? כי דעתיו אשר יצווה את בניו אחריו ושמרו דרך השם לעשות צדקה ומשפט. אל יתעלה לחכם בחוכמתו ואל יתעלה לגיבור בגבורתו ואל יתעלה לעשיר בושרו, כי אם בזאת יתעלה למתעלל, השכל וידוע אותי, כי אני השם עושה חסד, משפט וצדקה בארץ, כי באלה חפצתי נאום השם. יש עוד פסוק, ירמיהו, כי אם עשות משפט וצדקה וחסד, כמדומני, הלא הוא הדעת אותי. אומר רבנו יוינה, להכיר את הקדוש ברוך הוא אי אפשר להכיר על ידי התבוננות, אלא מכירים את הקדוש ברוך הוא על ידי התגלותו בעולם. ואיך הקדוש ברוך הוא מתגלה בעולם? בתור הבורא. והבורא זה חסד, משפט וצדקה, כי באלה חפצתי. אז כשאדם חי חיים של חסד, משפט וצדקה, זו הכרת האלוקים. וזה הסוד של אברהם. זה מה שאברהם יצר בעולם, הלא הוא הדעת אותי, כי ידעתי ואשר יצווה את בניו אחריו, ושמרו דרך השם לעשות צדקה ומשפט. אברהם יצר דרך של התגלות אלוקים. אז יושב לו אברהם באור כסדים ומנסה, הוא מנסה, אין סגייט נישט, אנשים לא מקבלים אותו. אומר לו הקדוש ברוך הוא, אתה פה לא תצליח. תלך, שם תצליח. זהו. כך מסביר הרמב״ם. תלך, שם תצליח. השנה שמתי לב לראשונה לרמב״ן הזה. וגיליתי מבט חדש. בעצם, השם לא אמר לו ללכת לארץ כנען, כדי שהוא יגור בארץ כנען ו... לא, הוא אמר לו, הוא הדריך אותו, אתה הרי
עושה דרך חדשה בבריאה. אתה מגלה את נוכחות השם בעולם. פה לא תצליח, שם כן. זהו, אז לך. למה מולך? הוא מצליח. הוא מגלה את נוכחות השם בבריאה. זה לא כל כך קל, לא תמיד זה נעים, לא תמיד זה חוויה כיפית. ויהי כאשר יטעו אותי אלוקים מבית אבי. ההסתבכויות שלו עם מלך מצרים, מלך פלישתים, ההסתבכות שלו עם הגר ושרה, ניסיון לעשות שלום בית בין שתי נשים, בכלל לא פשוט. כל זה ניסיונות שאברהם מתמודד איתן בדרך של כי דעתיו אשר יצווה את בניו אחריו, שמעו דרך השם לעשות צדקה ומשפט. הרמב"ם מסביר במורה נבוכים שכל המטרה של אברהם אבינו בזה שהוא יצר רכוש בכל הדברים האלה היה ליצור חברה שמאמינה באלוקים. אז תבינו, אברהם אבינו לא הקים סניף של ערכים, הוא לא הקים בית ספר ליהדות, הוא גם לא פתח אפילו מרכז לנבואה. כי כל הדברים האלה הם דברים שאם הוא עושה אותם, זה לא דרך השם. זה ללמד על השם, כן. אבל זה לא דרך השם. דרך השם זה לבנות עולם שחי לפי ההכרה האמיתית. ולכן אברהם היה חייב להיות גביר. כי אם הוא לא גביר, אז דרך השם מיועדת רק לבטלנים, ללימחים. דרך השם היא צריכה להיות דרך של הצלחה. אם היא לא דרך של הצלחה, היא לא דרך השם. אני אומר שהצלחה צריכה, שדרך אמיתית צריכה להיות הצלחה. אז הפשט הוא שיש עולם, והעולם שייך לשודדים, ויש עולם של תורה שהוא שייך לאלה שוויתרו על העולם. אז מי ברא בדיוק את העולם של השודדים? והם עשו את זה, והשם, והם הצליחו, והשם לא נמצא שם יותר. זה, זה, אבל ככה אנשים מפרשים את זה. זה מה שאנשים מפרשים. אנחנו צריכים לפעול לפי הדרך שאנשים מפרשים. לא, הדרך שאנשים מפרשים מגלה היא נקודה אמיתית. אני צריך להעריך את זה פעם יותר מזה, שזה חילול השם שעם ישראל חי בעוני. זה חילול השם. אני, זה ארוך, נו, מה אני אעשה? אני לא יכול, אני אמרתי לכם, אני לא יכול בבת אחת הכל. אבל כך הרמב"ם מסביר, הרמב"ם מוסיף שם משפט מעניין. הוא אומר, אולי הייתה לעבוד כוונה יותר עמוקה, אבל אני יכול להסביר רק מה שאני, בדרגה שאני נמצא. יותר מזה אני לא יכול. משפט מעניין. זה האבות. וזה לא שם ועבר. זה לא מלכי צדק. מלכי צדק היה כהן לאל עליון, יושב לו שם בירושלים, בהר השם יראה, בשלם, ועושה עבודת השם, עבודת אלוקים, ומסביב יהום מסער, מיליונים של אנשים נהרגים על ידי הרשעים, וזה לא מעניין אותו בכלל. הוא חי בעבודת השם. זה לא מה זה לא מה שיוביל את העולם לתיקונו. אברהם מוביל את העולם לתיקונו. והקדוש ברוך הוא, כן, זה בדיוק מה שהקדוש ברוך הוא רוצה. והוא נותן לאברהם מדי פעם סימני דרך. אברהם בונה, אברהם מגיע יותר ויותר להתגלויות. שימו לב, כשהשם אומר לאברהם, לך לך, זה איזו אמירה כלשהי. לא ברור בדיוק מה הייתה רמת הנבואה כשהשם אמר לו את זה. אחרי זה הוא מגיע לארץ כנען, ואז השם מתגלה אליו. ואז אברהם בונה מזבח. ואז הוא בונה עוד מזבח, וקורא בשם השם. והשם נגלה אליו עוד פעם, ודרגות ההתגלויות עולות ועולות, ככל שאברהם מתקדם יותר במסלול, הוא משיג יותר את תפיסת האלוקים. ואז פתאום מגיע אברהם, בשלב מסוים,
הקדוש ברוך הוא נראה אליו, אומר לו, התהלך לפניי ויהיה תמים. אז אברהם מסתכל ואומר, רגע, ומה היה עד עכשיו? מה היה עד עכשיו? אז אני אגלה לכם. חז"ל אומרים, מחלוקת. מה יותר גדול? המצווה ועושה? או שאינו המצווה ועושה? איזה דרגה יותר גבוהה? ונחלקו בזה הקדמונים. בזמן חז"ל. המסקנה היא שהמצווה ועושה יותר גדול משאינו המצווה ועושה. ונאמרו בזה כמה הסברים בראשונים. הרמח"ל במקום אחד מסביר מה המעלה של המצווה ועושה מעבר למשאינו מצווה ועושה. ואני אנסה להסביר לכם את מה שמהר"ל, את מה שהרמח"ל מסביר. היה לי חבר עיראקי. הוא עוד עלה מעיראק במרבד הקסמים, אני לא זוכר איך קראו לזה, מבצע זרובבל. הוא עלה מעיראק בשנת 50-52. קיצר, לפני שהם עלו, הם מכרו את כל הרכוש שלהם. היה להם רדיו. רדיו פעם, זה לא היה מה שיש היום, כל הג'וקים הקטנים. רדיו היה רדיו, משהו בגודל של חצי שולחן. ואת הרדיו קנה בדואי. אז הוא החליט שהוא מוכרח לראות מה הבדואי הזה עושה עם הרדיו. הוא הלך אחריו, הבדואי מגיע לאוהל שלו, שם את הרדיו בתוך הטבון, מתיישב על הרצפה, שם רגל לרגל, רדיו, יאללה, דבר. והרדיו לא מדבר. רדיו, דבר, לא מדבר. ואז הוא לוקח מקל מתעצבן, אתה מדבר רק אצל יהודים, שובר את הרדיו. עכשיו, למה הרדיו לא דיבר? אני אגיד לכם את הסוד. כי הוא לא היה מחובר. זה ההבדל במצווה ועושה לשאינו מצווה ועושה. המצווה מחובר. אדם יכול בכוחות עצמו להגיע להמון הישגים. אבל כמה שתצעק, הקול שלך יגיע אולי עד בית בריינה. אולי אם תצעק חזק, חזק, חזק. כל ילדון פה מרים פלאפון, מדבר עם אמא שלו באמריקה בלי שום בעיות. איך? כי הוא מחובר. היו אנשים שסללו את הדרך, הקימו כבלים, הקימו חיבורים, הקימו כל מיני דרכי חיבורים כאלה, ויצרו מציאות שאתה יכול היום לדבר עם כל העולם כולו. כי יש חיבור. אשר קידשנו במצוותיו וציוונו. מה פירוש אשר קידשנו במצוותיו וציוונו? אתה מניח בבוקר תפילין. למה אתה מניח תפילין? כי בתוך תפילין כתוב כל הפרשיות שמבטאות את האמונה והכל, סבבה, מצוין. אז מה התפילין פועלות? הן מזכירות לך את השם. איך? אתה שם פה פרשייה שכתוב שם כל הדברים, כל ענייני האמונה, זה מזכיר לך את השם. תגידו לי, לא יודע, אולי אם הייתי מכניס לתפילין את עשרת הדיברות, זה לא היה יותר מוצלח? אם הייתי עושה שהתפילין לא יהיו כאלה שחורות, אלא יהיה צבע אדום, זהב, משהו יותר אלגנטי, מרשים, זה לא היה עובד יותר טוב? אולי. אולי זה היה עובד יותר טוב, אבל זה לא היה מחובר. כי התפילין משפיעות עליך ויוצרות את תחושת החיבור לקדוש ברוך הוא, לא בהיגיון שבהם. אלא בקדושה שבהם. בעובדה
שהחוכמה האלוקית ציוותה על זה. אז נכון שיש בזה גם דברים שמובנים על ידי היגיון, יש בזה בכל זאת איזה היגיון מסוים, אבל לא זה מה שיוצר את החיבור. מה שיוצר את החיבור זה הציווי האלוקי, שבנה את היכולת שלך לקבל את הציווי האלוקי ולהתחבר. זה נקרא להיות מצווה ועושה. אשר קידשנו במצוותיו, הוא נתן לנו את קדושת המצוות, הוא יצר את החיבור של החוכמה האלוקית שמתבטא בקיום המצוות, ועל ידי זה אנחנו יכולים לפעול, להתקשר. ואנחנו יכולים לפעול ולהתקשר הרבה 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 יותר מעבר ליכולת השכלית שלנו וההגיונית שלנו. כלומר, אני תמיד אוהב את המשל הזה, שילד נכנס לחנות, מקולת, והמוכר אומר לו, קח סוכריות. הילד אומר, לא רוצה. אז המוכר עוד פעם אומר, קח סוכריות. הוא אומר, לא רוצה. אז המוכר, אוי, זה ילד ביישן, לוקח ונותן לו סוכריות. וכשהילד יוצא, אז האמא שואלת, למה לא לקחת? אז הוא אומר, אמא, למה את לא מבינה? היד שלו יותר גדולה. היד שלו יותר גדולה. היד שלו יותר גדולה. כמה שאתה תשיג בשכל שלך, אתה לא מגיע ליד שלו. וזה ההבדל בין הלך לך של תחילת הפרשה, להתהלך לפניי של סוף הפרשה. הלך לך, השם אומר לאברהם, אתה הולך במסלול. אתה מחפש אלוקים בעצמך, אתה מוצא אלוקים בעצמך, ואתה מדריך את האנושות איך לחפש ולמצוא את אלוקים. אז תעשה את זה, אבל לא פה, שם. למה ארץ כנען יותר מתאימה לתפקיד הזה מאשר מקומות אחרים? אז יש את ההסברים האמוניים, בגלל שזו הארץ הקדושה, ויש עוד הסברים שאפשר למצוא אולי, על פי דרך הטבע, אבל זה לא רלוונטי, זה לא משנה. פה זה המקום שאתה מגלה את נוכחות אלוקים. ואז כשאברהם הולך והולך ומתקדם ועולה ועובר את כל השלבים של ההתפתחות שלו, כדי להגיע להכרה האמיתית, מפריד את לוט, מתפטר משמעאל, כל ה... ואז הוא מגיע סוף סוף, ואז הוא אומר לקדוש ברוך הוא בעצם, יתהלך לפני יתמים. אלוקים, מה היה עד עכשיו? לא, לא, לא. עד עכשיו לא היית מצווה ועושה. עכשיו אתה נהיה מצווה ועושה. רבן עזר אומר דבר נפלא, תלך לבני יתמים, שלא תשאל על טעם המילה. הציווי של אברהם במילה להיות מצווה ועושה, בא לידי ביטוי בזה שאברהם יעשה את המילה בלי להבין למה. זה הטופ של להיות מצווה ועושה. עכשיו תבינו טוב, אברהם אבינו היה במצב מוזר. כשאלוקים מצווה אותו לעשות את הברית מילה, הוא עדיין לא מצווה. הוא בבחינת שאינו מצווה ועושה. ואלוקים אומר לו למול, בבחינת שאינו מצווה ועושה, ועל ידי המילה הוא יהפך למצווה ועושה. סס אנוכי על אמרתך. המצווה שניתנה בצורה של אמרה, לא בצורה של דיבור. המצווה שניתנה בתור בקשה, עיצה, הדרכה, לא ציווי, כי עדיין הוא לא מצווה. אברהם, על ידי ברית המילה, נכנס למחלקת המצווה ועושה. אבל זה היה תלוי בבחירתו. הוא יכל להחליט אם הוא רוצה את זה או לא, כי הוא עדיין לא מצווה. כן? כי התמים זה האינסוף. אז זה הסוד שגילו לנו. זה הסוד שגילו לנו את עוצמת המצווה.
פה גילו לנו את הסוד של עוצמת המצווה, שהיא אינסופית, שהיא התחברות לאמת המוחלטת. אתה משתמש בשכל שלך, ואתה מגיע לאיפה שהשכל שלך מגיע, אבל כשאתה פותח תוספות, אתה מדבר עם הקודש, ברוך הוא, אתה יודע לאן אתה מגיע? לא, אתה לא יודע לאן אתה מגיע. אתה לא קולט, המושג לא להבין אצלך זה, מה אני אעשה? יש לכם בעיה, אתם, המוח שלכם עובד עם קישורים. כל מילה שאני אומר נופלת על איזה קישור ומפעילה קישור. אז כשאני אומר לא להבין, נופל לך בנק ומקשר אותך לאידיוט. אבל אני לא מתכוון לזה, אני מתכוון למשהו אחר, רק אתה לא קולט, כי אני אומר משהו וזה מקשר אותך לאיזה מקום, נו מה אני אעשה? כי יש לך קישורים בראש, לא רק אתה, גם לי. כן? יש קישורים, ואני אומר מילה, וזה ישר מקשר. אני, בחורים אומרים לי, אז אתה מתכוון לעבוד את השם ברגש? פעם שאל אותי מישהו, אני שאלתי מישהו, מה זה אלוקים? זאת אומרת, זה דבר שאתה מרגיש אותו ולא רואה אותו ולא יודע אותו. אמרתי, זה הגדרה מדויקת לכאב בטן. זה הבעיה, אני אומר את המילה רגש, אז במקרה הגרוע זה מצטייר אצלך כאיזה חפלה מרוקאית, במקרה הטוב או להפך, זה מתגלה אצלך כתפילת קרליבך. אתה לא, כי אתה לא משתחרר, אתה צריך להשתחרר מהמושגים שאתה מכיר. לא, אני לא התכוונתי בקטע של טעמים של איזה אחד שהוא לא חושב ועושה. התכוונתי, למה אמרנו להמשיך לכאילו לפתח... הוא המשיך בעוצמה אדירה. אתה יודע למה זה דומה? זה דומה לכמו, יש מחשבים. עכשיו, יש מחשב שאתה מפעיל אותו. ויש מחשב שמפעיל מחשב, שמפעיל מחשב, שמפעיל מחשב. כי למה? כי כמות הפעולות שהמחשב על עושה, היא כמות שאתה לא יכול אפילו לצוות עליו לעשות את זה, כי זה כמות בלתי נתפסת. אז צריך מחשב שיצווה על המחשב לעשות את זה. אז בעצם המצווה, היא בעצם מביאה את ההתגלות היותר גדולה? בדיוק. היא מביאה התגלות כזאת, שהשכל שלך כבר לא מסוגל לקלוט את זה, לכן אתה פשוט חווה את זה. האריז"ל אמר פעם, שמה שהוא ראה בחלום שלו, ייקח לו 70 שנה להסביר. זה בדיוק הנקודה. אבל לאברהם הייתה בעיה. אם אברהם לוקח את מסלול המצווה ועושה, הוא מפסיד את הקשר שלו עם העולם. הוא נהיה משהו אחר, הוא נהיה עם ישראל. עם ישראל זה לא העם שמחלק לחמניות לערבים בדרך. אומרים חז"ל, אמר אברהם, תאמר, מאז שמלתי שאומות העולם יותר לא מבקרים אותי, אמר לו הקדוש ברוך הוא, לשעבר היו מבקרים אותך אומות העולם, עכשיו אני והמלאכים מבקרים אותך. מה הפשט? אברהם צריך אורחים כדי לשחק איתם ששבש? שמה אברהם צריך אורחים? בשביל לפטפט על פוליטיקה? אברהם צריך אורחים כי הוא מכיר בעובדה שהכרת האלוקים זה לדעת את דרך השם. ודרך השם, כמו שאמרתי, זה להקרות את הקדוש ברוך הוא בעולם. ואברהם מבין שברגע שהוא נימול, הוא יצר מציאות חדשה. הוא כבר לא האברהם שמקבל אורחים. הוא כבר עולם אחר. וזה היה הפחד שלו. שהוא מאבד את כל שליחותו. זה חידוש, הוא צריך להבין את זה. לא כל כך מבינים מהר. זה כמו מרחום מבני עקיבא, שאומר, אני לא רוצה להיות בחור ישיבה, למה ברגע שאני בחור ישיבה, אני כבר לא אוכל להשפיע על בחורים בסניף. מוכר? מוכר הדבר הזה? מכיר? אתה לא מכיר את התופעה הזאת? שבחור אומר, אני לא רוצה להיות, כי אז אני אתנתק מהעולם, ואני לא אוכל להשפיע? זה הדילמה שעומדת בפני אברהם. וזה דילמה לגיטימית, דילמה אמיתית. ובזה הוא התלבט. וזה מה שהקדוש ברוך אומר לו. לשעבר, יש לך אורחים של העולם, עכשיו יש לך משהו יותר גדול. מה פשוט יותר גדול? פשוט הוא שאתה פועל על העולם
בעוצמות אחרות, ב ב ב ב ב ב ב בהשגות אחרות, במונחים אחרים. אתה עושה, זה עולם אחר. אברהם עובר שלב, הוא נהיה מצווה ועושה. והברית המוחלטת עם אברהם לא יכולה להיקראת איתו לפני שהוא נהיה מצווה ועושה. כי רק המצווה ועושה הופך את הברית למוחלטת. זה עולם אחר. אנחנו כבר אחרי השלב של מצווה ועושה. שש אנוכי על אמרתך. הציווי שהקדוש ברוך הוא נתן אברהם על הברית היה ציווי שעדיין היה אצלו בבחינת רשות. הוא באופן קיבל ציווי רשות והפך אותו לציווי חובה. כן. התגלות אלוקית זה יותר בחינת חיבור, ולא בחינת שכל. לא שמעתי. התגלות אלוקית. התגלות אלוקית זו השגה. זה בחינת, כמו פה מצווה, שאתה לא זה מעל ומעבר לזה. אגב, המצווה זה מעל ההתגלות אלוקית, וזה, אבל זה נושא אחר. לכן החוכמה היא מעל הנבואה. התורה היא מעל הנבואה. אבל זה כבר נושא אחר. אנחנו מצווים ועושים. עברנו את המסלול של אברהם, של למצוא את עצמנו, למצוא את העולם, ועברנו לשלב שמעל, השלב שהקדוש ברוך הוא מתגלה אלינו, ואנחנו בשלב המצווה. המצווה יוצר את ההכרה ואת החיבור באופן שמעבר למה שאנחנו יכולים להבין בדרך התנהגות שלנו. כמובן, וזה מה זה כמו בלימוד. אתה מפעיל את השכל, אתה לא יכול ללמוד תורה בלי שכל. אבל אחרי כל השכל שלך אתה מבין שהתורה היא מעל השכל. זאת אומרת, אתה לא... זה לא... ההגדרות עוזרות לך ליצור איזה יחס מסוים בינך לבין המונחים המוחלטים שאיכשהו נוצר ביניכם קישור. אבל זה לא מובן. זה לא... השכל לא יכול להסביר את הכל. ואתה גם לא מצפה שהשכל יסביר את הכל. מכיוון שאם הוא יסביר את הכל, הוא יצמצם אותו. לא, אתה צמצמת אותו, אתה הגדרת אותו. והאמת שבו היא מעבר להגדרה. זה כמו באהבה. אלה שמדברים הרבה, אז אולי מחברים, איך קוראים לזה, סרנדות, אבל אחד הוא מיד תהילה. יש מושג של שקט. שקט יש לו עוצמה שהוא כולל בתוכו הרבה מעבר למה שאדם יכול לבטא. כי כל מה שאדם מבטא זה מוגדר. ומה שאדם לא מבטא זה קיים בתפיסה מופשטת, שהיא לא מוגדרת. אמת, אבל נכון, אתה צודק. ולכן המוסריות האמיתית היא שילוב של לימוד וניסיון. טוב, נעצור כאן.